כבוד הרב, עם כל הכבוד, אי אפשר להיות דתי ציוני? כל התקציבים של הישיבות זה בזכות הציונות. אני לא רואה מה הניגוד פה, מה הבעיה? למה אי אפשר להיות דתי ציוני? אני דתי ואני גאה להיות ציוני גם. לך איחוד לבבות. עכשיו אני אראה לך סרט. כשאני אראה לך את הסרט נראה אם תמחיא כפיים אחריו. אבל אני אסביר לך מה הבעיה שלך. המילה ציונות מקורה בשקר. בשביל למשוך יהודים לארץ ישראל לפי החזון של חוזה המדינה, היה צריך להשתמש במוטיבים דתיים בשביל למשוך אותם לארץ. וכיוון שבסידור התפילה אצל כל יהודי בעולם היה כתוב ותחזנה עינינו בשובך לציון, המילה שתמגנת את כולם לארץ לתוכנית של חיסול היהדות הייתה המילה ציונות. והסופר חיים עזז, שהוא אחד מהוגי הדעות של התנועה הציונית, אמר שציונות ויהדות זה שני דברים שונים, שני הפכים. וכך אמר חיים הזז, מהוגי הדעות של ההנהגה הציונית, במוסף הארץ, אלול תשג 1943. אין הציונות והיהדות דבר אחד, אלא שני דברים השונים זה מזה, בוודאי שני דברים הסותרים זה את זה. כשאדם אינו יכול להיות יהודי, הוא נעשה ציוני. הציונות מתחילה ממקום הריסת היהדות, ממקום שטש כוחו של העם. דבר אחד ברור, הציונות לא המשך, לא רפואה למכה, היא עקירה והריסה. אדרבה, היא מסיחה את דעתה מן העם, מתנגדת לו, הולכת נגד רצונו ורוחו, חותרת תחתיו ועוקרת אותו ופורשת ממנו לדרך אחרת, למטרה רחוקה ומסוימת. היא וקומץ אנשים בראשה, גרעין של עם אחר. בבקשה לשים לב, לא חדש, לא מחודש, אלא אחר. מי שאינו סבור כך, או שטועה, או שהוא מרמה את עצמו. הציונות היא לא המשך של היהדות. היא לא קשורה לעבר בכלל. היא פשוט נקודת מוצא חדשה, לא קשורה לעם של 2000 שנה, היא פונה לכיוון אחר, ומטרתה, מה שאמרתי קודם, להקים מודל של אירופאי מערבי. נקודה, רגע, רגע!